למה התחלת להאט פתאום? כן! אנחנו צריכים להציל את החתלתול הקטן! אני חושב שנגמר לי כל הדלק! תראו! נגמר לי הדלק! איפה רוחו יכול לקבל דלק? נכון! תחנת הדלק! אפשר לקבל עזרה? רוחו צריך דלק! אין בעיה! אני אמלא לו דלק מיד! אני צריך למלא את המחל של רוחו בעשרה גלונים של דלק. תספרו איתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יש! או, אני מרגיש נהדר! עכשיו לרוחו יש דלק. תודה. בואו נציל את החתלתול! וואו וואו! לאן הולכים מכאן? עיר, תחנת דלק, עץ גדול. כבר נסענו דרך העיר, עברנו בתחנת הדלק, אז עכשיו מגיעים אל... העץ הגדול, נכון! אתם רואים את העץ הגדול, ילדים? כן, הנה הוא שם! באיזה שביל צריך לנסוע כדי להגיע לעץ הגדול? האם ניסע בשביל ה-Yellow או בשביל הבלו? Yellow, blue. Yellow. נכון, השביל הצהוב. בואו נציל את החתלתול. ניק ג'וניור.